שלום וברכה לכולן, ערב טוב. השיעור הזה נעסוק במצווה מן התורה, אנחנו נראה, שהיא אקטואלית להזדמנויות רבות שאנחנו נפגשות איתן בחיים, ולעיתים צריך ממש להתחזק במצווה הזו כי היא משמעותית מאוד. אנחנו נראה את הערך שחכמי ישראל ייחסו והעניקו למצווה הזו, וזו מצוות הביטחון, המצווה שצריך לבטוח בקדוש ברוך הוא. כולם מכירים את הפסוק בתהילים פרק ל"ב פסוק י', והבוטח באדוני חסד יסובבנו. אז יחד נראה מהי ההתייחסות של חז"ל למצוות הביטחון, מה הכוח והברכה של מידת הביטחון, וכל מיני חילוקים בדרגות הביטחון. אנחנו נראה שיש כל מיני שלבים ודרגות בביטחון, וגם נראה הלכות מעשיות שנגזרות מתוך כל דברי חכמים אלו. אז נתחיל. בספר תלמידי רבנו יונה במסכת ברכות, ממש בתחילת המסכת מופיע כי הביטחון הוא עיקר היראה והאמונה. כלומר, אם אנחנו רוצים לקחת מתוך מכלול המצוות שזה יראת שמיים והאמונה בהשם, אם ניקח את שני המצוות האלה, מה העיקר, איזה עיקרון הוא עיקרי מתוך המצוות הללו? זה מצוות הביטחון. כלומר, הביטחון זה בעצם החוד בפסגה של האמונה ושל היראה. לאיפה אמורות להוביל המצוות של יראת שמיים ואמונה בהשם? לידי ביטחון. הביטחון הוא עיקר היראה והאמונה. זה דבר ראשון מציב לנו את מידת הביטחון בראש סולם הערכים של היראה ושל האמונה. הגאון מווילנה בספר משלי על פרק כ"ב פסוק י"ב כותב כך: עיקר נתינת התורה לישראל, י"ט, עיקר נתינת התורה לישראל, אם היו שואלים אותנו מה היינו אומרות? להאמין, להיות אנשים טובים, להידבק בקדוש ברוך הוא. אומר הגאון מווילנה דבר אחר. עיקר נתינת התורה לישראל הוא, מה העיקר, מה המרכז שעבור זה ניתנה התורה לישראל? הוא כדי שישימו ביטחונם בהשם. כלומר שיבטחו בקדוש ברוך הוא. לפי שעיקר הכל הוא הביטחון השלם. העיקר הכל של כל התורה וכל המצוות, מהו? מה העיקר הגדול של כל התורה ומצוות? הוא הביטחון השלם, והוא כלל המצוות. אם אנחנו רוצים לתת כלל, הגדרה כללית לכל המצוות, בין אדם לחברו, בין אדם לקום, מה היה הכלל? איזשהו נוסחה כללית? ביטחון בהשם. כלומר אנחנו רואים שוב שמצוות הביטחון, נצטרך להבין למה זה ככה. מצוות הביטחון זה העיקר של כל התורה והמצוות, וזה עיקר נתינת התורה לעם ישראל, בכדי שעם ישראל יגיע לידי ביטחון בקדוש ברוך הוא. הביטחון, מידת הביטחון, זה אחד מן העקרונות החזקים באמונה של העם היהודי. ככה כותב החזון איש בספר אמונה וביטחון. אם יצא לכם פעם ללמוד קצת, חזון איש היה כותב התנסחויות בצורה של נביאים, בשפה מאוד די גבוהה, אבל הספר אמונה וביטחון הוא ספר ממש ממש קטן, אבל הוא תומן בתוכו יסודות מרכזיים מאוד
מאוד בהשקפה היהודית. אחד מהדברים המעניינים במאמר המוסגר, הספר עוסק באמונה וביטחון. איך אתן חושבות, במה הוא פותח את הספר? ביטחון. ומה זה בכלל אמונה וביטחון? מה זה, או היינו אומרים אולי בעובדות על מתן תורה. אז מי שיסתכל, יפתח את הספר אמונה וביטחון, יראה שהחזון איש איננו מתעסק באמונה וביטחון כלל, הוא מתעסק במידות. הוא מתחיל לדבר על המידות שיש לבן אדם, המידות הטובות, המידות המשחתות, והוא אומר שזה השורש. שורש של כל ההשקפה והאמונה הכל תלוי מי הבן אדם. הבן אדם שהמרקם שלו, שהוא לא מזניח את החיים שלו כלשונו למסלול וההרגל, יכול להגיע לכל הקניינים הטובים. אדם שהוא חי באופן שטחי, איך שבא, מה שיוצא, מה שנוח, מה שזה, הוא יכול להיות שנוח לא להאמין, אבל מחר יהיה לו נוח משהו אחר. כל האמונה והביטחון תלויים, מתחילים בבסיס הזה של המידות. האם הבן אדם עובד עם עצמו, או שהבן אדם נותן להרגל, להרגלים החברתיים, החינוכיים, התרבותיים, להוביל אותו. במאמר המוסגר. אז החזון איש בספר אמונה וביטחון כותב ככה: שלילת הביטחון, כלומר, ראינו באופן חיובי שהביטחון זה מעיקרי האמונה, שזה עיקר העירה והאמונה, זה עיקר הנתינת התורה לעם ישראל עבור מצוות הביטחון. מי שהפוך על דרך השלילה, שלילת הביטחון היא מחסור בנפש המשכלת, כלומר בנשמה החכמה שיש לאדם, זה משהו שהוא חסר לאדם בחלק המהותי שבו, הוא כמעט שאין לו חלק בעיקרי היהדות. עד כדי כך. כלומר, מי שאין לו את התכונה הזו, או לכל הפחות השגה, במידת הביטחון, אין לו חלק בעיקרי היהדות. שוב אנחנו למדות שהביטחון זה דבר מהותי ועיקרי ומרכזי ביהדות. ואנחנו נצטרך ללמוד. ראשית, מה המקור של מצוות הביטחון, ומה מיוחד כל כך, תודה רבה, ומה מיוחד כל כך במצוות הביטחון. אז נראה, הרמב"ם כתב את ספר המצוות, שם הוא מונה את כל המצוות התורה, והרמב"ם לא מונה את מידת הביטחון כמצווה בפני עצמה. אז ישנם שמסבירים בדעת הרמב"ם, שהרמב"ם כלל את מצוות הביטחון יחד עם מצוות האמונה. אמונה כמובן שהרמב"ם ודאי מנה, לידע, כמו שהוא מתחיל בספר המדע בהתחלה, לידע שיש מצוי, ודאי שזו מצווה וידעת היום השבות האלה לבביך, אז ככל הנראה הביטחון נכלל במצוות האמונה. לדעת הרמב"ן, מצוות הביטחון היא מצווה מפורשת בתורה, שנאמר בספר דברים פסוק י"ח י"ג, תמים תהיה עם השם אלוקיך. כלומר, תהיה שלם מבחינתך להסתמך על הנהגת השם באופן מושלם, בלי תהיות, אולי משהו יקרה, להיות בצורה תם ושלם בהנהגה האלוקית. הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, ולהיות תמים, לא לחשוד, לא לפנות ולא להרר אחר הקדוש ברוך הוא. במצווה הזו של תמים תהיה עם השם אלוקיך, זו מצוות עשה מן התורה לבטוח בקדוש ברוך הוא. זו דעת הרמב"ן. בספר שערי תשובה לרבנו יונה, וכן בספר בעל החרדים, הוא מונה את מצוות הביטחון בפרשה, בספר דברים, בפרק ז' פסוק י"ז, שהתורה מצווה כאשר עם ישראל יוצא למלחמה מול האויבים, אז כתוב כי תצא למלחמה על אויביך וראית סוס ורכב, עם רב ממך. אתה יוצא למלחמה ואתה אומר, לאויבים יש יותר חיילים, יש להם סוס ורכב, יש להם תחמושת, יש להם כלים טכנולוגיים יותר משוכללים ממני. איך אני אצליח להילחם? אני לא יודע, אדם אומר, אני לא יודע איך אני אצליח להילחם. אומרת התורה,
כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ברכב, עם רב ממך, אומרת התורה, לא תירא מהם, אל תפחד מהם, אל תפחד מהאויבים. אומר רבנו יונה, עוזרנו בזה, בכך שהתורה מצווה עלינו, שלא לירא, לא לפחד מן האויבים, אפילו שיש להם יותר רכבים, אפילו שיש להם יותר חיילים, לא תירא מהם. למה? עוזרנו בזה, שאם יראה האדם כי צרה קרובה, תהיה ישועת השם בלבבו. כלומר, אפילו שאתה נמצא בשעת מצוקה, רבנו יונה לומד מכך שזה לא פרשה שמדברת דווקא במלחמה, זה משהו כללי. כאשר אתה נמצא במצוקה, כאשר אתה נמצא בשעת צרה, אתה אומר, הופ, מה אני אעשה? איך אני אצליח להילחם? איך אני אצליח להתמודד מול הקושי הזה? אומרת התורה שאם יראה האדם כי צרה קרובה, תהיה ישועת השם בלבבו. כלומר, התקווה הזאת שהקדוש ברוך הוא יכול להושיע אותי, שהקדוש ברוך הוא יכול להציל אותי, אל תנשל את זה מללב. תהיה ישועת השם בלבבו, ויבטח עליה. לא מספיק שתדע שעקרונית ישנה ישועת השם שיכולה לבוא, אלא תבטח עליה. תרגיש בצורה תודעתית, מוחשית, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יושיע אותך. ותבטח על זה. כעניין שנאמר, אך קרוב ליראיו אישו. הקדוש ברוך הוא קרוב למי מישהו ירא שמיים, אז קרובה אליו אישו, ישועת השם, וכן כתוב מיד ותראי מאנוש ימות. כלומר, מי שבוטח בקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מושיע אותו. אז רבנו יונה וגם בעל ספר חרדים, מצאו לנו מקור בתורה נוסף למצוות עשה מן התורה לבטוח בקדוש ברוך הוא. מתי? בשעת צרה. כאשר אדם מזדמן, כמו שרבנו יונה אומר, לאו דווקא באופן קיצוני, כשבינתיים יוצא למלחמה והוא רואה סוס ורכב של האויבים, אלא גם בשגרת החיים. בחורה רוצה בעזרת השם להינשא, היא מרגישה באיזשהו שוקת שבורה, לבטוח בקדוש ברוך הוא, לבטוח בקדוש ברוך הוא. אותו דבר גם מציאת פרנסה, יש איזשהו מתח עם ההורים, לא משנה מה, אדם נמצא באיזשהו שעת צרה, צריך לדעת ישועת השם קיימת ולבטוח עליה. אז זה פסוק מקור נוסף למצוות עשה, למצוות הביטחון, ויש לנו מקור שלישי. וזה כותב רבי מאיר שמחה הכהן בעל המשך חוכמה, הוא אומר שהמצוות הביטחון נכללת במצווה של דבקות בקדוש ברוך הוא. כתוב, את השם אלוקיך תירא, אותו תעבוד ובו תדבק, צריך לדבוק בקדוש ברוך הוא. מה המשמעות של הדבקות הזאת? איזה דבק נדבקים בקדוש ברוך הוא? אז אומר המשך חוכמה, שהוא דבוק להשגחה עליונה, שהקדוש ברוך הוא, שהשם יתברך, מרגיש בענייניו יותר ממה שמרגיש האדם בעצמו. מה הכוונה? אדם מרגיש שיש לו צרה, הוא אומר וואי, אני במצוקה, אדם חש את הסיטואציה. תדע לך שהקדוש ברוך הוא מרגיש וחש את הצרה שלך, את המצוקה שלך, יותר ממה שאתה מרגיש. כלומר, הוא כל כך דבק בך, כל כך נמצא איתך, שהוא בעצם גם מוביל את הסיטואציה. הוא זה שמנהיג את העולם. שהשם יתברך מרגיש בענייניו יותר ממה שמרגיש האדם בעצמו. ורוצה, כלומר, הקדוש ברוך הוא, בהצלחת האדם, יותר ממה שחפץ לבב האדם בעצמו. במצב שלו, בסיטואציה שהוא נמצא. אם זה צרה, זה צרה. יכול להיות גם אם זה הצלחה. אבל בעצם הוא אומר לנו, תדע לך שהקדוש ברוך הוא, לא רק שהוא מנהיג את העולם, בעצם כמה שאנחנו נוטים להרגיש את הסיטואציות שאנחנו נמצאות בהן, צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא מרגיש את הסיטואציה יותר מאיתנו, קודם כל כי הוא מהווה אותה, קודם כל הוא זה שדאג להביא אותה, הוא גם שרואה אותנו, אבל זה לא זה בלבד. הוא גם רוצה בהצלחה שלנו יותר ממה שאנחנו חפצות.
אנחנו רוצות להצליח, רוצות להיחלץ, רוצות להגיע להישג, צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא שמנהיג את הסיטואציה הזו, נמצא בתוכה, והוא רוצה שאנחנו נצליח יותר ממה שאנחנו חפצות. אנחנו מרגישים הסתרת פנים. אני מרגישה הסתרת פנים. נכון? זה לא סותר. זה לא סותר. אילו בן אדם היה רואה את זה בצורה גלויה, אז לא בטוח שהבחירה הייתה כזו גלויה. הסתר פנים זה חלק מהותי מיכולת הבחירה של האדם בעולם. אבל מצוות התורה, ובו תדבק בקדוש ברוך הוא, איזה דבקות. הוא אומר לך, תדע, הקדוש ברוך הוא נמצא איתך בצורה הכי אבסולוטית שיכולה להיות. מבפנים הוא נמצא. לא כביכול הוא מנהיג את הסיטואציה והוא צופה מן הצד. לא. הוא זה שמנהיג את הבריאה, הוא זה שמהווה את הסיטואציה, והוא נמצא בתוכה, והוא מרגיש את החיסרון, את המצוקה שלך, לא פחות ממך, והוא רוצה בהצלחה שלך יותר ממה שאתה רוצה. וזאת הדבקות, שתרגיש שהקדוש ברוך הוא נמצא איתך בכזו רמה. אז האדם בטוח ואינו דואג מאומה לענייניו. כאשר בן אדם מרגיש כל כך שהוא נמצא עם הקדוש ברוך הוא, כי מה יועיל יכולתיו נגד יכולת הבורא, הדבק עמו. הוא מרגיש בהיעדריו כביכול, וזה נקרא דבקות. כלומר, מצוות התורה לדבק בקדוש ברוך הוא, הכוונה היא לחוש שבעצם אני נמצא עם הקדוש ברוך הוא בצורה הכי חזקה שיכולה להיות. הוא איתי. אם הוא איתי, הוא רוצה את ההצלחה שלי, ובעזרת השם הוא יושיע אותי. אז יש לנו כאן... שאני נמצא עם הקדוש ברוך הוא, סליחה? שהקדוש ברוך הוא, אני נמצא איתו, הוא נמצא איתי, והדבקות הזו היא זו שאמורה להוליד את הביטחון. כי אם ילד קטן נותן יד לאבא, ומישהו מגיע מולו, הוא לא מרגיש את ההתמודדות. הוא מרגיש שהאבא צריך להתמודד. הסמכות של הסיטואציה מוטלת על האבא. ככה הילד מרגיש. אותו דבר, כאשר בן אדם מרגיש שהוא בעצם הוא כל כך דבק בקדוש ברוך הוא, אז בעצם נקרא לזה האחריות כביכול של הסיטואציה, בעצם יש כאן סמכות הורית, יש כאן סמכות גדולה שמנהלת את כל המצב. אז זה מצוות ובו תדבק. עכשיו בואו נראה מעלות שיש למידת הביטחון. כתוב במדרש איכה, מדרש רבה על מגילת איכה. אפילו רשע הוא בוטח בהשם, חסד יסובבנו. כלומר, מידת הביטחון היא כזו חזקה, זה כזה קלף, זה כזה ג'וקר, שגם אם בן אדם מוגדר כרשע, הוא חוטא, הוא הולך בדרך לא טובה, אבל הוא בוטח בקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יעשה איתו חסדים. וככה כתוב בגמרא, בכל דרכיך דאהו, והוא ישר אורחותיך, בכל דרך שבן אדם נמצא, הוא צריך ליישר, הוא צריך לדעת, להכיר את הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא יסייע לו, ליישר את האורחות שלו, כלומר את הדרך שלו. אמר רבא, אפילו לדבר עבירה. עד כדי כך. אפילו בן אדם שהולך לעשות עבירה, אפילו בשעה שאדם, אני מתרגם את זה לשפה שלנו, אפילו בשעה שאדם נופל בדבר עבירה, גם אז תדע את הקדוש ברוך הוא. והוא יושיע ויישר את הדרך שלך. ואמר רב פאפא, זה הפתגם שאנשים אומרים, שאפילו גנב שהוא נמצא במחתרת, למי הוא פונה? להשם. להשם. השם תעזור לי שלא יתפסו אותי, תעזור לי להצליח, תעזור לי להצליח לגנוב. אפילו כשאדם נמצא בשעת גניבה, דע את הקדוש ברוך הוא. זה רבנו יונה אומר את זה? זאת הגמרא, אז הגמרא אומרת. זה כתוב בגמרא. וכך כתוב בספר החפץ חיים כותב, בקונטרס נפוצות ישראל, מידת הביטחון אינו תלוי בזכותים, כלומר בזכויות של האדם. שאפילו הוא אדם שאיננו הגון, הוא לא בסדר ולא מגיע לו. אך שחיזק ביטחונו בהשם, כוח הביטחון מגן עליו, והשם יתברך עושה עמו חסד. אנחנו רואים את הדרגה הגדולה של מידת הביטחון, כמה היא מועילה. היחס, מה ההבדל בין אמונה לבין ביטחון? אז החזון איש מסביר ככה, בספר אמונה וביטחון. הוא אומר ככה, שבעצם הביטחון הוא הפרי, הוא התולדה, הוא התוצר של האמונה. והוא אומר ככה, האמונה היא מבט הכללי של בעליה. כלומר,
זאת התפיסת חיים, זאת ההסתכלות הכללית על החיים. והביטחון, המבט של המאמין על עצמו. זה לא משהו כללי, אלא זה משהו, זה מבט יישומי של האדם באופן עצמאי. הוא מתרגם את זה במילים יותר פשוטות. האמונה בבחינת הלכה, כלומר התיאוריה, מה צריך להיות, והביטחון בבחינת מעשה, כלומר פרקטיקה. האמונה זאת התיאוריה, הידיעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הידיעה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, הידיעה שיש שכר ויש עונש, כל אלו ידיעות כלליות. אבל הביטחון זה בעצם זה להוריד את זה באופן פרקטי, באופן מעשי. לחיות לאור האמונה, זאת מידת הביטחון. ללכת לפי מצוות התורה, מה מותר, מה אסור, זה יישום פרקטי של ביטחון באמונה בקדוש ברוך הוא. אז האמונה זאת התיאוריה, הביטחון זה החלק המעשי. עכשיו אנחנו קצת יותר נוטים להבין מה שראינו בדברי חכמים בהתחלה, שהביטחון הוא כלל התורה, הוא עיקר האמונה והיראה. למה? כי בעצם האמונה היא תיאורטית. האדם יושב ומשלב ידיים ובעצם יודע, נותן את דעתו על האמונה, הוא מאמין. אבל מה הוא יעשה מחר? אולי יעשה משהו אחר. אז בעצם האמונה נשארת באופן משהו תיאורטי. כשבן אדם הולך באופן מעשי ומוכיח שהוא צועד לאור האמונה, יפה. הוא בעצם מבטא שבעצם האמונה, התפיסה, הידיעות שלו, זה לא איזשהו תיאוריה ספרותית שנמצאת בארון. לא, זאת פרקטיקה מעשית. הוא בעצם מוכיח באופן מעשי, כביכול שהוא מבטח את האמונה שלו. שאני מוכן לא לעבוד בשבת, כי יש מצוות הבורא. כי הקדוש ברוך הוא ציווה עליי, כי יש בזה ברכה. זה בעצם תחושה מעשית, ביטוי מעשי לפרי של האמונה. אז הביטחון הוא הפרקטיקה, הוא החלק היישומי של כל העקרונות האמונה והיראה שיש לנו. אז כאילו הביטחון זה בעצם כל המעשים שלנו. שכל יהיה בדברו. אמן. נכון. זאת אומרת, רק שנייה אחת. זאת אומרת, מידת הביטחון, היישום, כל המצוות, זה מבטא שאני בעצם בוטחת באמונה שלי, בוטחת בקדוש ברוך הוא. הרב אפשר להגיד משהו? רגע, רק שנייה אחת ברשותך, הייתה לפנייך. סליחה? יש גם אנשים ששומרים מצוות ואין להם ביטחון. כאילו מהרגל, שומר שבת, הוא שומר, אבל אין לו ביטחון בכלל להשם. אז אני אחזור לקרוא את לשונו של החזון איש. שלילת הביטחון, מי שהוא מקיים מצוות, שומר שבת, עושה הרבה דברים, אבל הוא לא בוטח בקדוש ברוך הוא. הוא מחסור בנפש המשכלת, הוא כמעט שאין לו חלק בעיקרי היהדות. מה? אומר החזון איש, שלילת הביטחון, מי שחסר לו את מידת הביטחון, הוא מחסור בנפש המשכלת, חסר לו בחלק הרוחני שלו, הוא כמעט שאין לו חלק בעיקרי היהדות. איך זה בא לידי ביטוי שחסר? מה הכוונה? הוא מקיים את הכל בדיוק כמו ש... אז לא הבנתי את השאלה שלך. שזה מבטא את הביטחון של המצוות, אז התשובה היא כזו, לביטחון יש שני חלקים. אתם יודעים מה? רגע, אני אשאיר את זה להמשך, בסדר ברשותך? אנחנו נראה את החלקים של מידת הביטחון, ואז נוכל לראות את זה בצורה יותר מסודרת. אבל השאלה במקומה. מה הכוונה של המשפט? מה ההמשך שלי על חוסר בנפש? מה זאת אומרת אין לו חלק ביהדות ישראל? כמעט שאין לו חלק בעיקרי היהדות. כפשוטו. אם יש לנו יהדות, יש עיקרים ליהדות, דברים מרכזיים. הוא עכשיו יהודי? חסר לו דבר מרכזי ביהודי שבו. כן. אז אפשר לומר שהוא לא יהודי? לא. מי הוא יהודי? שאלת מי הוא יהודי זה מי שנולד לאם עברייה. לאם יהודייה, לא עברייה. אז מה זה... אבל הכוונה היא מבחינת החובות, מבחינת הרמה. יש הרבה דברים, לדוגמה כתוב מי שמחלל שבת לדוגמה, זה לא כמו מי שלא מעשר תרומות ומעשרות.
יש דברים שהם מרכזיים. אדם שנשוי, נישואי תערובת, אז אלו דברים מהותיים. יש דברים שהם מרכזיים, יש לנו 10 הדיברות, יש דברים יותר פרטיים, יש הלכות מדרבנן, יש היררכיה בסולם הערכים ביהדות. אז נישואים עם אנשים שאינם מבני עם ישראל. גויים יעני? גויים. אז מי שחסר לו את מידת הביטחון, חסר לו חלקים עיקריים ביהדות. אז נמשיך. הרב, אפשר להגיד משהו? סליחה, בבקשה. להתחתן עם מישהו כזה? אם אני אצטרף מישהו שהוא עזבה את מורפא, רגע, אז לא להתחתן. זה שאלה, זאת אומרת, בנות, יש פה שאלות רגע, אבל... לא שמעתי? גיור לחומרה. לא הייתי אומר עד כדי כך, זה לא גיור, לא להגזים. אני חייבת להגיד משהו שזה קשור ולא קשור. אני מאוד מתרגשת, כי לפני שנכנסתי לפה, אני באמת חייבת להגיד, יש לי יום הולדת עוד שבועיים, ואמרתי להשם, אני לא יודעת מה לעשות, ובא לי לעשות משהו של קדושה. ואמרתי להשם, אני לא יודעת אם זה יצא, לא יצא, לא. אמרתי, אני משליחה עליך. הלכתי לרבנית, היא אמרה לי שהיא ממש רוצה, והכל טוב, וכאילו היא באת איתה סף משתחלה. ואיך שנכנסתי עכשיו, כאילו סליחה שהייתי בטלפון, פתאום אמא שלי אמרה לי גם, היא דיברה איתי על זה ולא דיברתי איתה על זה, וזה בדיוק מה שהרב אמר, אז אמרתי אמא לי ובדיוק אני בשיעור, זה מה שקרה, אז נלחצתי פשוט, אז רציתי להגיד, וגם שכולם ידעו שיש לי יום הולדת ושיעבור. יפה מאוד, תודה רבה. כל הכבוד על השיתוף. אז ככה, בואו נראה דרגות במידת הביטחון. אז ככה, הדרגה הבסיסית של מידת הביטחון, החזון איש, כביכול זה נראה שיש סתירות בדבר, אבל האמיתו של דבר חייבים לפרש את הדברים בצורה שאין סתירות בין הדברים, ומדובר פשוט על חלקים. החזון איש בספרו אמונה וביטחון כותב ככה: טעות נושנה, טעות ישנה, נתעזרכה בלב רבים במושג ביטחון. כלומר, יש איזושהי טעות ישנה שהיא קנתה אזרחות בלבות בני אדם, כלומר, יש איזושהי טעות שאנשים שוגים בה. מהי? שם ביטחון, כלומר, מושג שם ביטחון, המשמש למידה מהוללה ועיקרית בפי החסידים, כלומר, איזה מידת הביטחון שזה משהו מיוחד, נסתובבה, כלומר, התחלפה והגיעה בטעות, במושג חובה להאמין בכל מקרה שפוגש האדם, והעמידתו, כלומר, אדם, המציאות העמידה את הבן אדם לקראת עתיד בלתי מוכרע, אדם הגיע לצומת T, הוא לא יודע מה יקרה, ושני דרכים בעתיד, אחד טובה ולא השנייה. אז נסתובב הטעות כשבן אדם מגיע לידי כזה סיטואציה, כי בטח יהיה טוב. כלומר, בטוח שמבין שתי האופציות יהיה דבר טוב. ואם מסתפק וחושש על ההפך הטוב, אם הוא אומר, אולי לא, מי אמר לצד ימין הצד טוב יקרה? אולי הפוך, אולי הסיטואציה תוביל למשהו שלילי, הוא מחוסר ביטחון. אומר החזון איש, ההנחה הזאת, שכל סיטואציה שאנחנו נגיע אליה, ויש עתיד בלתי מוכרע, יכול להיות טוב, יכול להיות שאינו אינו טוב, ויקרה הדבר הטוב, זה ביטחון, ואם אני מסתפקת אולי יקרה משהו לא טוב, זה חוסר ביטחון. אומר החזון איש, אין הוראה זו בביטחון נכונה. זו טעות. שכל שלא נתברר בנבואה גורל העתיד, אין העתיד מוכרע. כל עוד שלא מגיע נביא, הוא אומר לך, תדע לך, יקרה X או יקרה Y, זה ספק. אל תבוא מתוך נטיית תזה כזאת, שתמיד זה בסוף יקרה לטוב. לא. כי מי יודע משפטי השם? מה אתה יודע מה הקדוש ברוך הוא מחליט? מה אתה יודע איך הקדוש ברוך הוא מוביל אותך? וגמוליו יתברך, איך אתה יודע? אז מה כן? אומר החזון איש, אבל עניין הביטחון הוא האמון, שאין מקרה בעולם. וכל הנעשה תחת השמש, כל מה שקורה, הכל בהכרזה מאיתו יתברך. הכל מאת השם. אומר החזון איש, תדע לך, הנטייה לחשוב שכל סיטואציה מורכבת, שייתכן טוב וייתכן רע, לנטות שתמיד יקרה לי טוב, לא. רק נביא יכול לבוא ולגלות לך בעתיד. לא. העתיד הוא בלתי מוכרע. אנחנו לא יודעים חשבונות שמיים. אבל זה טוב כל הזמן. רגע, רק דקה אחת. אז מה כן
מידת הביטחון זאת ההכרה שכל מה שהולך לקרות, הכל מאת השם. הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, רואה ושולח את הדברים בדיוק המערבי. לא בטעות, לא במקרה, לא יצא, לא התפקשש. לא. הכל בצורה מדויקת, בצורה הכי גבוהה שיכולה להיות. זה שורשה של מידת הביטחון. עכשיו ניקח את הדברים שלו, ברשותך אני אתייחס בהמשך, אני רוצה שלא יהיה, נאבד את רצף החשיבה. ניקח את דברי החזון איש כבסיס. הבסיס הראשוני של מצוות הביטחון, מהי? ההכרה שכל מה שקורה זה מאת השם. אני צריכה לבטוח שכל מה שיקרה, לא יקרה טעות. הכל יקרה בדיוק כמו שהיה צריך להיות. בצורה מכוונת, בצורה מדויקת. זה הבסיס הראשוני של מידת הביטחון. הדרגה השנייה של מידת הביטחון, זה מה שכתוב בגמרא, במסכת ברכות, תנא משום רבי עקיבא, לעולם יהא אדם רגיל לומר, כל דאביד רחמנא לטב אביד. כלומר, שכל מה שבדיעבד כבר נעשה, או כל מה שהולך לקרות, בסופו של דבר יהיה לטובה. לא בהכרח שאני ארגיש שזה טוב, לא בהכרח, אבל קרה משהו, נאבד לי הארנק, נסעתי ברכב, מישהו דפקה את הרכב, נאבד לי משהו, פספסתי פגישה, לא קיבלו אותי בראיון עבודה, לטב אביד. כל מה שנעשה, לא רק כמו דרגה ראשונה שזה מאת הקדוש ברוך הוא, ואולי חשבונות שמיים, אולי לרעה, לא. אלא כל דאביד רחמנא, כל מה שעושה הרחמן, הקדוש ברוך הוא, זה לטובה. זה הבסיס השני. זה הדרגה השנייה. יפה. הדרגה השלישית, עכשיו אנחנו נראה, לא רק לבטוח שכל מה שנעשה זה נעשה מאת השם, לא רק לבטוח שמה שנעשה זה לטובה, לטב אביד, אלא יש כאן דרגה שלישית. מהי? זו דרגה עליונה, שהביטחון באמת מוליד טוב. וכך אנחנו רואים דבר ראשון ברבנו יונה, בספר משלי, פרק ג' פסוק כ"ו, אומר רבנו יונה ככה, כי ראוי לאדם שלא יחרד מזרוע בשר ודם. אתה נמצא בסיטואציה, שלא יחרד אדם, לא יפחד, מזרוע בשר ודם, מהכוח של בני אדם. איזה פרק? ג' ויכין יראת ליבו בהשם, ובוטח בהשם יסוגיו מן הצרה. כלומר הוא ינצל, אדם שבוטח בקדוש ברוך הוא יסוגיו מן הצרה בשכר הביטחון. בשכר שאתה בטחת בקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא מושיע אותך. אף על פי שהייתה הצרה ראויה לבוא עליו. כלומר אפילו שבן אדם מגיע לו שלכאורה לפי חשבונות שמיים, שתבוא עליו צרה. אבל הוא בוטח בקדוש ברוך הוא, בשכר הביטחון הוא ינצל מן הצרה. הוא יסוגיו מן הצרה. ואותו דבר מפורש בספר ראשית חוכמה. וכיוון ששם ביטחונו בעיקר הכל המקיים הכל והמהווה אותו, מסתלק מכל פגעי העולם, והחסד מסתירו מכל בעלי הדין. כמו שכתוב, אומר השם בחסי ומצודתי, בעברתו יסך לך. פה אנחנו רואים מפורש, שאדם שבוטח בקדוש ברוך הוא מסתלק מן פגעי העולם. ויש איזשהו חסד ששומר עליו. אותו דבר גם כך כתוב בקו הישר, ודע עוד כמה גדולה מידת הביטחון, שכל הבוטח בהשם יתברך, אזי מלאכי חסד סובבים אותו, ומגינים בעדו, מכל פגעים רעים. כמו שנאמר, ובוטח בהשם חסד יסובבנו. וכדאי מידת הביטחון להיות שכר גדול עבור הביטחון. אז פה אנחנו רואים כבר דרגה נוספת, שמי שבוטח בקדוש ברוך הוא לא רק לדעת שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה ממנו, לא רק שכל מה שיקרה לטב אביד זה נעשה לטובה, לא רק, אלא בשכר הביטחון האדם ניצול מן הצרה. בשכר הביטחון אדם יסוגיו מן המצב הרע שהוא נמצא בתוכו. מה זה אבל עם המלאכים כבוד הרב? אתה יכול לחזור על זה בבקשה? כן?
שהבוטח בהשם חסד יסובבנו, אז הוא מסביר שזה מלאכי חסד. מסובבים את האדם ומגינים עליו מפני פגיעה רעה. ואותו דבר רבי יוסף אלבו בספר העיקרים. הרב, אפשר לחזור על שלוש הדברים, כאילו יש את הביטחון. אז הדרגה הראשונה זה לבטוח שכל מה שקורה זה מאת השם. זאת הדרגה הבסיסית. לא יקרה מקרה. לא בטעות. הכל מאת השם. זו הדרגה הראשונה. הדרגה השנייה, שכל מה שיקרה זה לטובתי. גם אם אני לא רואה, גם אם לא מרגיש, זה לטובה בסופו של דבר. הדרגה השלישית, שאם אני נמצאת בשעה צרה, ואני בוטחת בקדוש ברוך הוא, בזכות כוח הביטחון הזה, זה כשלעצמו שכר, זה כשלעצמו דבר שמזכה אותי באמת להינצל. כלומר, שהביטחון כשלעצמו, הוא זה שיביא אותי להינצל מן הצרה. לכאורה מה שאני רוצה. לכאורה. שכל מה שקרה זה לטובה. והשלישית זה כאילו... יקרה. כן. לטובה לדוגמה יכול להיות אפילו דבר שאני לא מרגישה שזה טוב. אבל זה לטובה. אבל הדרגה השלישית שבאמת יקרה דבר טוב, ולכאורה גם שאני ארגיש שככה. עכשיו אני אוסיף רגע. תראו מה שכותב בספר העיקרים. אמרנו את זה מקודם בהזכור. כי בדרך החסד להימשך על הבוטחים בהשם, כלומר גם אם אינו ראוי מצד עצמו, כלומר אם בן אדם לא ראוי שיעשו איתו חסד, והוא צריך להיות עכשיו בשעת סכנה, או בשעת צרה, עם כל זאת, מדרך הביטחון להמשיך חסד חינם על הבוטחים בהשם. כלומר זה קלף כל כך חזק. נמצאים בשעת צרה, יש לנו מי להתעלות, לבטוח בקדוש ברוך הוא. הביטחון כשלעצמו זה נקודת זכות עצומה, שגם אם לא מגיע, גם אם לא עלינו היו בצורה מדויקת, אדם מגיע לידי צרה, כוח הביטחון בזכות הביטחון להושיע אותו. אחרי שאנחנו ראינו את השלוש דרגות במידת הביטחון, אמרנו הדרגה הראשונה, כל מה שקורה זה מאת השם. הדרגה השנייה, כל מה שיקרה זה לטובתי. דרגה שלישית, עצם זה שאני בוטחת בקדוש ברוך הוא, עצם הביטחון כשלעצמו, הוא זה שיוביל אותי להינצל. הוא זה שיזכה אותי בחסד. עכשיו נעבור לשלב נוסף. מהו היחס שבין ביטחון לבין השתדלות? אם אני צריכה לבטוח שהכל מאת השם, וזה כשלעצמו דבר שמזכה אותי, ויכול להוביל אותי לדברים טובים, אז כמה אני צריכה להשתדל? הרי בין כל מאת שמיים. עד איפה שיד משגת? עד איפה הגבול בין חובת ההשתדלות למידת הביטחון? אז צריך לדעת ככה. זה דבר שהוא קשה, נקרא לזה להבנה, לתפיסה באופן פשוט בחיים המודרניים שלנו, אבל נקרא מה שכתוב בספר מסילת ישרים. כותב ככה, פרק כ"א, וכבר היה אדם יכול להיות יושב בטל, והגזרה הייתה מתקיימת. כלומר, הנהגת מידת הביטחון השלמה, אמורה להוביל אותנו בתודעה לדפוס חיים כזה. גם אם אנחנו נשב בשילוב ידיים, ולא נעשה כלום, לא נעשה מאומה, מה שצריך לקרוא יקרה בצורה המקסימלית. כלומר, הקדוש ברוך הוא מוביל ומנהיג את האדם בצורה מופתית. כמובן כל זה חוץ מעבודת השם. כי הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, לבחור אם לעשות מצוות זה לא יקרה. הכוונה היא בהנהגת העולם. מבחינת אם אני צריכה לאכול ואין עכשיו אוכל, גם אם אני שלב ידיים, האוכל אמור להגיע. זאת התפיסה. אבל רק אם אתה מאמין שזה יקרה, זה יגיע, נכון? עקרונית גם אם אתה לא מאמין. ככה זה אמור להיות. אלא מה? כבר היה אדם יכול להיות יושב בטל והגזרה הייתה מתקיימת. אלא מה? למה המציאות היא לא כזו? אם לא שקדם הכנס לכל באי אדם בזיעת אפיך תאכל לחם.
כלומר, יפה, כאשר אדם הראשון חטא בעץ הדת, אז הקדוש ברוך הוא קילל אותו, העניש אותו, ואמר לו בזיעת אפיך תאכל לחם. כלומר, אתה צריך להזיע עבור אכילת הלחם שלך. אתה לא יכול לשבת רגל על רגל והאוכל יבוא אליך, כמו לדוגמה, נגיד בעלי חיים, הם נמצאים בטבע והאוכל מזומן להם, באופן ספונטני, טבעי. צריך לדעת שמעת, גם אדם הראשון יכול לאכול בגן עדן, מעת חטא עץ הדת, נגזר על האדם, בכדי להגיע לידי תזונה, האדם צריך לעבוד על זה, הוא צריך להזיע על זה. אשר על כן, חייב אדם להשתדל, איזה השתדלות לצורך פרנסתו, שכן גזר המלך העליון. כלומר, בוא נראה את הלוגיקה, את החשיבה. עקרונית, הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם בצורה מושלמת, וגם אם בן אדם לא היה עושה כלום, מה שהיה צריך להגיע אליו, היה מגיע בצורה מלאה, בלי שום דבר, שום מאמץ. אלא מה? האדם חטא, והקדוש ברוך הוא גזר והעניש את האדם, שבכדי שהוא יגיע לידי פרנסה, לידי תזונה, לידי לחם, הוא חייב לעבוד, הוא חייב להתאמץ. אז בעצם, איך אנחנו רואים את פני הדברים? עקרונית, מה מוביל, מה מנהיג את העולם? זאת הגזרה. זה הקדוש ברוך הוא. אלא מה? כל בן אדם צריך כביכול לפרוע. יש איזשהו כללה, שאני לא יכול שהדברים יגיעו אליי באופן ספונטני. כי אדם הראשון חטא. אז כל בן אדם צריך להשתדל, לא בכדי להשיג את הדבר, כי לא זה מה שמשיג את הדבר, אלא רק לפרוע את החובה הזו, את הכללה הזו שהוטל על המין האנושי, שאדם צריך לעמול ולהזיע בכדי להגיע לפרנסה. גם ככלל, רק שנייה, ככלל. איך? זה ההשתדלות. זה ההשתדלות. אני אקרא את לשונו בפנים. אני אקרא עוד פעם. אשר על כן חייב אדם להשתדל איזה השתדלות לצורך פרנסתו, שכן גזר המלך העליון, והרי זה, ההשתדלות הזאת, כמס שפורע כל המין האנושי, כל בני אדם. כאילו אתה חייב לשלם מס, איזשהו מכסה מסוימת, אשר אין להימנט ממנה. אי אפשר להתחמק שזה לא יקרה ככה. על כן אמרו, יכול אפילו יושב בטל, תלמוד לומר בכל מעשה ידיך אשר תעשה, אבל מסכם הרמח"ל המסילת ישרים, אבל מה בסופו של דבר מניע? מה בסופו של דבר מפעיל את העולם? לא ההשתדלות, אלא הנהגת השם. אומר הרמח"ל, אך לא שההשתדלות הוא המועיל. אל תחשוב שאם אתה הלכת לעבוד, המעשה ידיים שלך זה שהוביל לידי הפרנסה. לא. אלא ההשתדלות הוא המוכרח. כלומר, מה שמוביל, מה שמנהיג את העולם, זה הנהגת השם. אלא שנגזר על אדם אחרי חטא האדם הראשון שהוא חייב להשתדל עבור הפרנסה, ומוכרח לבן אדם בכדי שהוא יתפרנס, שהוא ישתדל. אבל מה שבסופו של דבר מוביל לידי הפרנסה, זה לא השתדלות, זה הגזרה, זאת הנהגה האלוקית. רק אתה מוכרח לפרוע את החוב שמוטל עליך להשתדל. לא שומע? גם. יפה. אז מה המידה? יפה. אז איפה ההשתדלות? מה המידה? אז בספר חובת הלבבות יש שער הביטחון, ממליץ לכם ללמוד את זה בפנים. יש שם שער שלם עם פרקים, שער הביטחון. חובת הלבבות כתב אחד מן הראשונים, בספר עתיק. אז הוא כותב ככה, אופני יושר הביטחון, כלומר הדרך הישרה, כמה צריך לפתוח, כמה צריך להשתדל. אופני יושר הביטחון על האלוקים, שיתעסק במה שזימן לו הבורא מהם לצורך סיפוקו ומזונו, ולהגיע אל מה שיש בו די מן העולם. כלומר,
המידה שבן אדם צריך להשתדל, היא לעשות את הבסיס לצורך הקיום שלי. מה שאני צריכה כדי צורך הסיפוק והמזון שלי. האם אני צריכה לחיות ברמה מסוימת? כמובן, גם צורך נפשי זה גם צורך, לא הכוונה כאן לאכול מצות כל השנה. הכוונה היא, מה שבן אדם נורמטיבי, לפי הכוחות שלי, לפי היכולות שלי, לפי התכונות שלי, לפי התרבות שגדלתי, זה מרקם אנושי, אני צריכה להשתדל כדי הסיפוק והמזון שדי לי מן העולם. כלומר שאני צריכה להתקיים את הבסיס. לא עכשיו הכוונה היא פת במלח תאכל בצורה מינימלית. הכוונה היא מה שאני צריכה באופן בסיסי. ואם יגזור לו הבורא תוספת על זה, אם הקדוש ברוך הוא גוזר שאני אגיע לי יותר מזה, תבואהו בלי תורח ויגיע. זה יגיע. למה? כי כל החובה של ההשתדלות היא רק מוגבלת לעשות מה שאתה צריך לאופן הבסיסי. מה שאתה צריך להתקיים. מעבר לכך, אם זה מגיע לך, זה יגיע באופן ספונטני. בהמשך הוא מוסיף, שאם לא גזר העליון שהאדם יתאשר, אז גם אם היו משתדלים, כל אשר בשמיים ובארץ, להוסיף, לא היו יכולים בשום פנים, ולא בשום סיבה. כלומר הוא אומר, תדע לך, אל תחשוב שאתה גם יכול לעבוד על אלוקים. כי אם באמת נגזר שאתה לא תתאשר, אתה יכול להשקיע הון, כוח, מרץ, כספים, אנרגיה, וזה לא יצליח. ולמה לא יצליח? כי אין חוק שבהכרח מי שמשקיע מרוויח, לפעמים זה לא ככה. אנחנו רואים אנשים שמשקיעים ולא מרוויחים, ולא מצליחים. למה? כי בסופו של דבר יש מי שמנהיג את הבירה. אז מה חובת ההשתדלות? כפי המידה הבסיסית, שבן אדם צריך לקיום שלו. עכשיו נראה מהו היחס של גדולי ישראל להשתדלות הזו, לחוק הזה שבן אדם צריך לפרוע את החוב הזה שהוא צריך להשתדל. אז באותו חזון איש שהזכרנו מקודם, לא בספר אמונה ביטחון, אלא בקובץ איגרות, יש לו איגרות שהוא כתב לכל מיני אנשים, הם מענה ותשובות. כן, אני לא מבינה מה, אבל הרב למה יש לה צריך לדעת? איך? זה כל המין האנושי, בכלל זה גם האדם. אבל בראשית כתוב את זה לאדם ראשון. נכון, אבל בדוגמה כתוב גם על האדם שהוא ימות, וגם האישה מתה. ומדובר רק על האדם. האדם כביכול כמסמל את המין האנושי. אז כל מה שהאדם זה גם האישה וגם חוסקה. באופן עקרוני. כתוב ביום אוכלך ממנו מות תמות, אתה תמות, לא כתוב על האישה. אבל זה האדם כנציג האנושות. עכשיו בואו נראה מה היחס של חכמים לחובת ההשתדלות. אז החזון איש בקובץ איגרות כותב ככה. בכל פגע, הוא כותב על עצמו במכתב, בכל פגע הריני מורגל להחזיק את האמונה, כי לא נעשה דבר בעולם במקרה, רק על פי השגחתו יתברך. כל דבר שקורה לי בחיים, אני מתחזק, אומר החזון איש, שכל מה שקורה זה רק מאת השם. והריני מתאמץ בתפילה להעביר את הגזרה, אם יש לי איזשהו צרה או איזה קושי, אז אני מתפלל, תקשיבו טוב, אומר החזון איש, ולפיכך, הריני מתייחס בקרירות להשתדלות. אני לא מתלהב מזה. לא, בסדר. צריך לעשות גם משהו. כי על פי הרוב, אין ההשתדלות ברורה. לא תמיד אתה יודע מה צריך לעשות, לא תמיד מה שאתה עושה תמיד מצליח. אז ההשתדלות, אבל מתאמץ בתפילה, זה מאוד משתדל. אז רוחני, משתדל ברמה רוחנית. תראי, מה שהוא כותב, ומי שמתפלל, ומרבה בתחנונים על הצלה, הרי הוא פועל יותר מהמשתדל. נסה לדמיין, חוטפים עכשיו מישהו, יש מצווה ללכת להציל אותו. בסדר, אז צריך עכשיו איזושהי השתדלות. נלך לנסות לדבר עם מישהו, נלך לדבר עם גורמים מסוימים, נשתדל לעשות את ההשתדלות. ומישהו אומר, אני הולך לבית המדרש,
פותח את האלים ואני מתפלל. מי פועל יותר ביחס להצלה? אומר החזון איש בצורה ברורה, המתפלל פועל יותר מאשר המשתדל. למה? כי ההשתדלות, כפי שכתב המסילת ישרים, ההשתדלות היא לא מועילה, היא מוכרחת. מה שמועיל זה הנהגת השם, זאת הגזרה האלוקית. חייבים לעשות אותה. למה חייבים? כי זה הגזרה שהקדוש ברוך הוא גזר. לא, אבל אם היא לא משפיעה, אז למה צריך? כי ככה השם רצה. זה עונש, זה כנס שהדברים לא הגיעו לבן אדם באופן עצמאי, אלא אתה צריך להתאמץ. לא נכון, לא נכון, זה לא נכון, זה לא נכון. יש אנשים שעבדו ב10 עבודות ופתאום הם מתו. אז מה זה אומר? שמי שעובד לא? לא בהכרח שזה, מה שעובדים בהכרח, לפעמים מפטרים בן אדם שלא ברצונו, לפעמים מגיע קורונה, יש לך מפעל עצום, אתה נופל ברגע. כלומר, יפה, אז זה לא רק שאני עושה ואני צריכה איזה ברכה תוספת, לא. ההנהגה שמובילה אותי לידי הברכה זה הקדוש ברוך הוא. הוא מוביל אותי לסיטואציה כזו שאני אמצא מקום להתפרנס בו, ומזה אני ניזון אותה, אבל לא כביכול מיכולת מעשה ידיי, לא. זה מה שאומר, זה מסילת ישרים. זה צריך לשנות את הגישה, לכן אמרתי, זה לשנות את הגישה. זה הבדל דק, אבל הוא ענק. זה פורס אותנו שההשתדלות היא לא המועילה. לא מועילה. מה שקורה זאת ההנהגה. וההשתדלות היא המוכרחת. רק בגלל החטא. בכל דבר. אבל הגזרה היא רק אחרי זה. בגלל שזה חטא. מה לדוגמה שאתה שואלת על כל דבר? לדוגמה במציאת חתן, במבחן, לא יודעת מה, שם, אז אני לא צריכה לעשות, אני יכולה כאילו לשבת בבית ולקבל 100? נכון. כאילו כן אני אשמח. אומרים את זה גם, שמי שגם לא תעשה כלום, הזיווג שלה יגיע עד הדלת, זה נכון, לא? יש בזה המון דברים. מה זה לא תעשה כלום? אני לא תעבוד על המידות שלה ותעשה... לא, הכוונה היא השתדלות, שכאילו גם אם היא לא תצא לדלת היום, חובת השתדלות בכל דבר, פשוט קטנה, מועדת כאילו... את שואלת שאלה טובה. אם מישהי אבל תאמין בזה, לא שאלה לכאורה, מתוך המקורות, לכאורה צודקת. מדובר על פרנסה, אבל מתוך דברי חכמים רואים שהם לקחו את זה להכל. ובעצם ככל הנראה הפרנסה בעצם היא מסמלת את כל מה שבן אדם צריך להשיג. ככל הנראה. אבל השאלה היא ממש טובה. כרגיל. אין לה טענה בחזרה, אין לה טענה. אז על כל פנים. עכשיו, מי שאדם בוטח בחבר, בוטח בבני אדם, כותב בחובת הלבבות, שאם אינו בוטח באלוקים, אלא בוטח בזולתו, מסיר האלוקים השגחתו מעליו. צריך להקשיב, איך קוראים לך? אורית, תראי מה כותב חובת הלבבות. יש גם, איך אומרים, צד שני של המטבע. מי שאינו בוטח באלוקים, שהוא זה שמזמין לי את הפרנסה, אלא זה אני סומכת על הבוס, אלא בוטח בזולתו, ומי שבוטח בזולת השם, מסיר האלוקים השגחתו מעליו. מי שבוטח בזולת השם? לא בהשם, אלא בזולת מהשם, בחוץ מהשם, הוא בעצם כאילו דוחק את רגלי השכינה, הוא מניח אותו ביד מי שבטח עליו. בעצם הקדוש ברוך הוא אומר, אין בעיה, ניתן לך, אני לא בתמונה, אז תסתדר לבד. כלומר יש כאן איזושהי מידה הפוכה. אבל הוא גם נפרע ממישהו בטח עליו. זה נכון, כמובן. וכמובן, זה קצת קשור למה שאת אומרת. הרב אליהו דסלר שהיה משגיח בישיבת פונוביץ', שכתב את הספר מכתב מאליהו, אז הוא כותב, אסור להתעלות, לפתח את תכונת העצלות ולהתעלות על ביטחון. כותב הרב דסלר, אומנם צריך להיזהר שלא יחליף עצלות בביטחון, שיש מונע מלהשתדל מפני עצלותו. סתם אתה עצלנית, סתם אנחנו אומרת, לא בעזרת השם, בעזרת השם, לא בעזרת אף אחד, זה בעזרתך, לא בעזרת אף אחד.
ותולה בביטחון, וצריך לדעת שכל מה שמבטל ממלאכתו מפני עצלותו, בוודאי יחסיר לעצמו. הקדוש ברוך הוא לא אומר, תשמע, איך אומרים, זה לא ג'וקר שאתה יכול להשתמש איתו בצורה עיוורת. לא. אלא מי שבוטח מעבר להשתדלות, כמו שראינו, כדי סיפוקו, זאת ההשתדלות הנכונה. עכשיו אני רק אסיים ואז שאלות. אסיים בכל מיני נושאים הלכתיים שנגזר מזה. דבר ראשון, האם מותר לעשות ביטוח חיים? לא. לשלם כסף כל חודש, שאם חלילה יקרה משהו, לקבל איזשהו פיצוי, או לפתוח בהשם. אז אם הוא חושב על הזולת? אז בשו"ת איגרות משה, הרב משה פיינשטיין, כותב שזה מותר. למה? כי זה נחשב כמו השתדלות של פרנסה. למה? כי זה עדיין בגדר הנורמלי. כמו שאת אמרת לגבי, זה עדיין, גם ביטוח חיים, זה דבר שהוא השתדלות, שבן אדם מת, שעדיין יש איזושהי מסגרת מסוימת שיכולה לתמוך. מי אומר את זה הרב משה? משה פיינשטיין. כן. מהפוסקים בשו"ת איגרות משה. ואותו דבר, אדם שלדוגמה חוסך כסף לחתונת הילדים. אדם יגיד, מה, אני לא חוסך כלום. כשנגיע לחתן, בעזרת השם, אז מי שחוסך, נגיד, מה, אולי הוא לא כל כך בוטח בקדוש ברוך הוא. אז הרב ווזנר בשו"ת שבט הלוי כותב שאין בזה חיסרון של פגם של ביטחון, כי זה מטבע העולם. מטבע העולם שאתה מגיע לאיזושהי הזדמנות ואתה צריך כסף, אז אתה אוגר, אתה אוסף כסף. שבט הלוי. ואותו דבר גם הרב עובדיה כותב שלגבי ביטוח חיים אין שום בעיה. יחד עם זאת, כמו ששיראל אמרה, כתוב בתשובות והנהגות. מי כתב את הספר תשובות והנהגות? כן. הרב משה שטרנבוך. איפה הוא גר? בירושלים. באיזה רחוב? באיזה שכונה? כן מאוד, גם בשכונת הר נוף. אחד מגדולי ישראל, ממש שר התורה, יהודי משכמו ומעלה, יש לו עשרות ספרים בהלכה, בהשקפה. אפשר לנסות, הוא נמנה מבין ציבור של 100 שערים של הקנאים, אז זה קצת קשה, אבל צריך לדעת שאתן נמצאות בשכונה שיש בה צדיק גדול. איך? תשובות והנהגות. אז עכשיו הוא כותב, אמנם שמעיקר הדין אין בזה כמובן בעיה, אבל יחידי סגולה שמצמצמים במחייתם וסומכים שהקדוש ברוך הוא ינהיג אותם, כל האברכים שלומדים תורה, אז צריך לדעת שיש להם שכר, ואנחנו רואים שבאמת יש הנהגה על טבעית. אברכים מחתנים את הילדים בצורה בלתי שניתנת לשיעור. איך זה ייתכן? והבני תורה רוכשים דירות, מסתדרים באופן די מוצלח ממה שהיה אמור לראות באופן טבעי. הוא אומר שזאת הנהגה רוחנית, כי באמת יש גם, כמו שראינו, מי שבוטח בקדוש ברוך הוא, זאת הנהגה רוחנית שמיטיבה ומצילה את האדם מן הצרה. אז יהי רצון נסיים כמו שספר חובת הלבבות מסיים. האלוקים ישימנו מן הבוטחים עליו, הנמסרים לדינו בנראה ובנסתר ברחמיו, אמן. אמן. יהי רצון שנזכה לבטוח בקדוש ברוך הוא, ולזכות ולראות שהביטחון זה עיקר היראה והאמונה. להאמין זאת התיאוריה, לבטוח זה המעשה. לחיות חיי אמונה, לחיות חיי הלכה, להקפיד בדקדוק בהלכה, זה הערך העליון של ביטחון. אני בוטחת בהשם, מביאה את האמונה לידי מעשה באופן מעשי. יהי רצון שנזכה שיקוים בנו, והבוטח באדוני חסד יסובבנו.